בהמשך הפינה התיירותית, מגיש אנדרי ציטרון. תייר ברומניה. נפתח היום את שעריו של מוזיאון שמשקף בקנה מידה טבעי את בוקובינה, העתיקה והמסורתית. מוזיאון הכפר של בוקובינה, שהוקם בשנות ה-70, כלול משנת 2004 ברשימת האתרים ההיסטוריים של מחוז סוצ'אבה. נטייל היום בשביליו של מוזיאון זה ונגלה לא רק משקי בית וכלים ייחודיים לפעילויות כפריות, אלא גם מלאכות יד וחפצי אומנות מלאכת יד. המדריך שלנו, דוקטור קונסטנטין אמיל אורסו, מנהל מוזיאון הכפר של בוקובינה, אומר כי זהו אחד המוזיאונים הצעירים ביותר לאומנות עממית באוויר הפתוח ברומניה. Muzeul nostru se concentrează pe arhitectura din Udet, tradițională în această zonă, spun tradițională și am în vedere faptul că Bucovina... Muzeul שלנו מתמקד באדריכלות עץ, מסורתית באזור זה. שטחו המיואר של מחוז סוצ'אבה הוא 60%, השני בגודלו ברומניה. כמובן, העץ היווה חומר גלם בסיסי בבנייה הכפרית בבוקובינה, שבו חיו לצידם של הרומנים עדות רבות אחרות. גרמנים, פולנים, אוקראינים, יהודים או איטלקים. המוזיאון שלנו מנסה לשחזר כפר על כל תכולתו, בכל הנוגע למשקי הבית, המבנים הקהילתיים או המתקנים הטכניים הממחישים חלק ממלאכות היד של האזור, וכמובן אורח חייהם של תושבי בוקובינה. לכל מיקרו-אזור בתורו ישנו אורח חיים ייחודי. כך, במוזיאון הכפר תוכלו לבקר גם בסדנת כדרות, אך במקביל, במסבעה, בכנסייה פעילה, בבית ספר וכאלה. היות וזהו אחד המוזיאונים הצעירים ביותר, נכון לעכשיו, אנו מפעילים קרוב למחצית השטח שצוין בסיום הפרויקט, בסביבות 2.2 הקטרים. עם זאת, השטח הזה ממחיש באופן ברור מאוד את תמצית הכפר בבוקובינה. בשטחו של האזור השני ישנם משקי בית בנויים, אך כרגע חסרות התשתיות. שאלנו את קונסטנטין אמיל אורסו, מנהל מוזיאון הכפר של בוקובינה, אודות הצוותם של מגוון המבנים שבמוזיאון הכפר. Obiectivele de care v-am povestit nu sunt puse tematic, ele sunt inserate în sat. Ai diverse gospodării, ai o piuă, ai baracul. המוצגים אינם מוצבים לפי מתכונת נושאית. הם מוכנסים לשטחו של הכפר. ישנם מגוון משקי בית, לאחר מכן תחנת הקמח שמוצבת על גדותיו של נחל קטן שחוצה את הכפר. לאחר מכן אפשר לראות כנסייה מול בית הספר וכן הלאה. ניסינו לשחזר מראה של כפר מסורתי אופייני לבוקובינה, תוך שימוש גם בחללי פנים, מה שיוצר רושם טוב מאוד על מבקרינו. יש לנו הכל, ממגבות מסורתיות קטנות וקליפות עץ, ועד לתנורים ואח עצים, שהם מאוד שונים. כמובן יש לנו ריחות מסורתי ופריטי לבוש עממי. כמעט כל מה שקיים במוזיאון זה הוא שמיש, כולל בנפחייה של הכפר ששוחזרה, לדוגמה. בנוסף אנו מייחסים חשיבות מיוחדת לפעילות חינוכית. למרבה הצער, אומנויות מלאכות היד נעלמות אט-אט או נהיות פחות מעניינות. אנו עושים מאמצים, ככל יכולתנו, בחודשי הקיץ, לאסוף כמה שיותר ילדים ללימוד מלאכת יד ככל האפשר. החשוב מכך, הם יבינו מה כרוך ביצירת אביזר מסורתי. במהלך השנה, במסגרתו של מוזיאון זה, מתקיימים מגוון אירועים. אלה מקדמים פריטי מלאכת יד, אומנות עממית, באופן כללי, אך גם את אורח החיים הפשוט והנקי בכפר בבוקובינה. קונסטנטין אמיל אורסו, מנהל מוזיאון הכפר של בוקובינה. Cel mai important este un eveniment care se numește Lumea Lumei Haina Târg, un alt fel de târg, nu doar cu produse tradiționale, el are și muzică, produse care au is tradiționale. הקהל הגדול ביותר מגיע אלינו באירוע שנקרא אנשים אנשים בואו ליריד. זהו יריד מסוג אחר, לא רק עם מוצרים מסורתיים, אלא גם עם מוזיקה ומוצרים מסורתיים מסוגננים. דובר ומדובר המון, לדוגמה, על חולצות מסורתיות. החולצה המסורתית עמדה באור הזרקורים בעולם האופנה. אך נוכל לדבר גם על תכשיטים. המבקרים יוכלו למצוא גם פריטים לשימוש ביתי, כמו ספלים, צלחות וכאלה. מבקרים רבים מאוד התחילו להגיע ולעשות הזמנות, למשל עבור כלי אוכל בבתי הערכה, עבור חנויות תכשיטים, אביזרי אור וכן הלאה. ניסינו לארגן אירוע שימריץ קצת את הכלכלה באזור. ללא ספק, תגובותיהם של התיירים לא יכרו לבוא. כך המוזיאון מתגלה כציון דרך שלהם, יד שאסור לפספס בעת חופשה במחוז סוצ'אבה.
Константин Емил Усу. Succesul, să știți că este deopotrivă și la turiștii străini și la turiștii români. Nu știu, din păcate, lumea rurală nu mai este atât de pregnantă. ההצלחה מוכחת הן בקרב תיירים זרים והן בקרב תיירים רומנים. למרבה הצער, העולם הכפרי אינו זוכה לייצוג כה טוב באזורים עירוניים. ישנן כבר דורות שאין להם סבים בסביבה הכפרית, אשר גדלו ולמדו בבתי ספר בחול. צעירים אלה מתבוננים במוזיאון הכפר בבוקובינה בסקרנות. מן הסתם, המוזיאון שלנו מקסים את התיירים הזרים. בתערוכה הקבועה, בשלושה מוצגים, השתדלנו לשחזר את מנהגי המעבר המסורתיים, טבילה, חתונה והלוויה. ונחזור לבעלי המלאכה, יש לנו דוכן מטעם המוזיאון. מלבד זאת, בתקופת הקיץ, החל מחודש מאי, ישנם מספר בעלי מלאכה שמוכרים את אביזריהם פרי ידיהם בתוך המוזיאון. קונסטנטין אמיל אורסו, מנהל מוזיאון הכפר של בוקובינה, אומר שקיימות תוכניות לעתיד. אלה יכבדו את המאפיין העכשווי, כלומר המוזיאון חי. Suceava are deja semnat un contract, urmează proiectarea etapei a doua din Muzeul Satului Bucovina. מועצת מחוז סוצ'אבה חתמה כבר על חוזה ועומד להתבצע תכנון של חלקו השני של המוזיאון. חלק ניכר מהבעיה ייפטר החל מהתשתית ומשימורם והשלמתם של חלק ממשקי הבית. החוזה ממומן באמצעות כספים אירופיים. קיבלנו גם תרומה, כנסייה, שנמצאת ברשימת המונומנטים ההיסטוריים. זאת הוצב בפרימטר של השלב השני בפיתוח מוזיאון. אנו מקווים שגם הכנסייה השנייה תהיה פתוחה לציבור הרחב, כמו זו שמוצגת כעת בפרימטר הראשון, הכנסייה המיבמה. זו מתחילה בפעילותה בשבוע הייסורים. יש לנו כומר שהוקצה לנו בנדיבות על ידי הארכי-אפיסקופיה של רדאוץ וסוצ'אבה. באופן זה, התיירים יוכלו להשתתף גם בתקסים הדתיים עד לקראת סוף השנה, בנובמבר. אנו משתדלים להפיח רוח חיים במוצגים שלנו ככל שהחוק מאפשר לנו וככל שניתן לשחזר את הפונקציות. אז הנה הוזמנתם, ובתקווה ששכנענו אתכם, בפעם הבאה נחכה לכם עם הזמנה לפארק הלאומי הקטן ביותר ברומניה, הפארק הלאומי בוילה ונטורריצה, עם היצע תיירותי מרשים.